שלום, כמעט חג שמח לכולם. אני מאוד שמח לראות כאן פנים מוכרות שמחממות עבורי את החלל, וגם פנים חדשות שאני שמח להכיר. אז נעים מאוד, שמי רגב בן דוד. אני כאמור דוקטורנט כאן בחוג לפילוסופיה יהודית באוניברסיטת תל אביב, ועוסק בעולם של התחדשות יהודית, של הגות ציונית וחברה ישראלית. יש לי כאן שותפים גם למחקר וגם לדרך. אני רוצה להגיד רגע בהקשר של הנושא הכללי של קונספציות. אני מילואימניק פעיל של יחידה 8200, והנושא של קריסת קונספציות הוא קרוב לליבי וכואב. אבל את זה אנחנו נשים בצד, נשאיר לי ולפסיכולוג שלי ולתחקירים שלנו. ואני רוצה כאן לשתף בכמה תובנות מתוך עבודת הדוקטורט שעליה אני עובד, על ברל כצנלסון. ואנחנו נתמקד בעיקר, ככה המוקד שלנו יהיה מאמר שלו, שהוא בעקבות שיחה בקיץ של שנת 1940, תמוז תש"ן, מאמר שהתפרסם תחת הכותרת בזכות המבוכה ובגנות הטיח. אז אנחנו נגיע לשם, אבל בדרך לשם ננסה למשוך כמה חוטים ולהבין איזה מקום תופס, למה ברל מתכוון כשהוא אומר מבוכה, איזה מקום תופסת הביקורתיות אצלו, ואיזה מקום תופסת הקונסטרוקטיביות אצלו. מכיוון שאנחנו גם רוצים לדבר קצת על המקום האישי שלנו, אז אני אגיד שתי מילות הקדמה לפני ההגות של ברל לגבי המחקר שלי וקונספציות. אז כמו כל דוקטורנט טוב, אני מצפה כמובן להפוך את כל מה שעולם המדע חושב ולשבור קונספציות ולהרעיש עולמות, וזה אני כמובן משוכנע שאני אעשה, אבל לא על זה באנו לדבר, אלא על המקום שבו קונספציות שלנו קרסו, ולכן אני אספר שאחת משאלות המחקר הקודמות והגרסה שאושרה לי למחקר הזה הייתה כבר גרסה מספר מי יודע כמה בהצעות המחקר שלי, ובאחד השלבים היה לי נושא שחשבתי לחקור אותו, הטעם הלאומי של המצוות, יופי של נושא, עדיין עומד מאחוריו, אמרתי אני אחקור את זה באופן משווה בין כמה הוגים, נבחר 3 הוגים, ואחד מהם חשבתי, והיא אור, ואחד מהם חשבתי שיכול להיות ברל כצנלסון, והתחלתי לקרוא את הכתבים שלו, ופשוט גיליתי שהוא לא אומר על זה שום דבר. אז ככה נאלצתי לזנוח את זה, אבל חיפשתי אתונות ומצאתי מלוכה, כי מה שמצאתי על הדרך, אמרתי, זה מדהים מה שיש פה, והוא כתב המון, ולא כתבו עליו הרבה, יאללה, נעזוב את השאלה הקודמת, ונלך לכתוב על זה דוקטורט. אז ככה אני בעצמי התגלגלתי, ומתגלגל בעולמות המחקר. הכותרת שנתתי להרצאה הזו, לשיחה הזו, היא ברל כצנלסון וביקורת לא בונה, כי נקודת המוצא שלנו, אני חושב, לפחות עבורי בתור מדריך לשעבר ומנחה מדריכים ואיש חינוך, בדרך כלל מדברים איתנו על הצורך להיות קונסטרוקטיביים. כן? כשאנחנו מעבירים ביקורת לצורך העניין, שתהיה ביקורת בונה. אם אנחנו אומרים למישהו מה לא לעשות כמו שצריך, מצופה מאיתנו גם להיות מסוגלים להגיד מה כן, אחרת, מה אפשר לעשות עם זה? כן? זאת אומרת, אם מי שרוצה להגיד, לא יודע, לא צריך להיכנס לרפיח, כן? זה לא ימוטט את חמאס. באופן די טבעי, שאלו אותו, רגע, ומה כן? זאת אומרת, רק להגיד מה לא ולפסול הצעות, לא כל כך מקדם אותנו. אני חושב שאנחנו מרגישים את זה, מזדהים את זה ברמה די אינטואיטיבית, ואפילו, לא יודע אם אנחנו אוהבים את זה או לא, אבל גם הכנסת אצלנו אימצה את מנגנון, מה שנקרא, אי אמון הקונסטרוקטיבי, כדי להגיד, זה לא חוכמה, או זה לא כל כך עוזר לנו להפיל ממשלה. זה פשוט עלול ליצור מצב של חוסר משילות ושל חוסר יציבות, ולכו תדעו, אולי יהיה לנו 5 מערכות בחירות בלי שמצליחים להקים ממשלה, זה דבר לא בריא, לא נוח, לא נעים. ולכן, הרעיון של אי אמון קונסטרוקטיבי אומר בעת מצביעים גם על הפלת הממשלה הנוכחית וגם על הקמה של ממשלה חדשה קונקרטית שמוצעת במעמד ההצבעה. אוקיי? עד כאן על קצה המזלג בשבח הקונסטרוקטיביות. אוקיי? אתם איתי? זה טוב? קונסטרוקטיביות זה טוב? להגיד מה כן זה טוב? יופי, מעולה. אני רוצה להגיד יותר מזה, שגם ברל כצנלסון בעצמו, ואולי אני אגיד עליו כמה מילים, דגל
בקונסטרוקטיביות, ולא רק בלהגיד מה לא, לא רק במהפכנות נגד הסדר הקיים. ברל כצנלסון, יליד בוברויסק שברוסיה הלבנה, 1887, עלה לארץ בגיל 20 בערך, 22, באמצע העלייה השנייה, 1909, והפך די מהר להיות מהמנהיגים של תנועת העבודה, של תנועת הפועלים, איש תרבות, איש רוח, איש חינוך ואיש פוליטי, והיה יד ימינו של בן גוריון ובן דוד וחבר של יצחק טבנקין, היה מהיוזמים להקמה של מפא"י ב-1930 ומהמנהיגים הרוחניים הבולטים שלה, לא החזיק בדרך כלל בתפקידים, במשרות רשמיות, אבל היה ממש אחד מהדמות מפתח בהנהגה, וכאיש רוח ואיש תרבות, ייסד בין היתר את הוצאת עם עובד, שאני בטוח שלרבים מאיתנו כאן יש בספרייה ספרים רבים שהם הכניסו לתוך הציבור הישראלי עם השני עיינים האלה, אז זה רק אחד מן הדברים הרבים שהוא עשה, הוא כתב את תפילת היזכור, שאנחנו עד היום אומרים, הוא כתב את זה אז לזכר הרוגי תל חי, אבל היום אנחנו עדיין אומרים את זה בטקסים הממלכתיים של יום הזיכרון, ועוד לא מעט מפעלים. עכשיו ברל היה חלק מתנועת הפועלים, מהמהפכה הסוציאליסטית באופן כללי, כן, הוא גם גדל ברוסיה המהפכנית, הוא הושפע מאוד מרוחות מהפכניות, ודווקא על רקע הדברים האלה מעניין לראות איזה מקום תפסה המשנה הקונסטרוקטיביסטית, כן, הבונה, היוצרת, בתוך התפיסה שלו לגבי הסוציאליזם בארץ ישראל. וזה באחד המאמרים הכי מפורסמים שלו, טקסט, מאמר שיצא בחוברת בשם במבחן, אנחנו חוגגים לה 90 שנה בקיץ הקרוב, ב-1934 זה יצא, שיחות עם מדריכים בכפר הנוער מאיר שפיה, וככה הוא אומר בין היתר. המהפכנות הפרימיטיבית, המאמינה בהריסה כוללת כתרופה מושלמת לכל הפורענות החברתית, מזכירה בכמה מגילוייה את הילד בגיל מסוים, בגיל של הילדים שלי, לא הצגתי את עצמי, נשוי לסיגל, אבא לשלושה, מתוקים מאוד, הילד בגיל מסוים, כשהוא מבקש לגלות את יכולתו ולחדור לתוך תוכם של דברים, על ידי שבירת צעצועיו. כנגד המהפכנות הפרימיטיבית הזאת, מעמידה תנועתנו מטבע בריאתה את המהפכנות הקונסטרוקטיבית, וכאן הוא תובע את המונח הזה, כן? סוציאליזם קונסטרוקטיבי, מהפכנות קונסטרוקטיבית. אף זו, כן, גם המהפכנות שלנו איננה משלימה כלשהו עם ליקויי העולם הקיים, ורואה את הצורך במהפכה לכל עומקה, אלא שהיא יודעת עד מה מוגבל כוחה היוצר של ההרסנות. יש לי את זה גם פה. והיא מכוונת את מאמציה במגמת הבנייה, שרק היא מבטיחה את ערך המהפכה. המהפכנות הקונסטרוקטיבית שלנו, הוא מוסיף ואומר, איננה יכולה להתגדר בבניין משקי בלבד, היא מוכרחה להקיף את כל חיינו ולהטביע את חותמה על דרכנו בהוואי ובתרבות. נראה שאת המובאה הבאה לא נקרא ככה לעומק, אבל כדי לחדד את זה, תנועת הפועלים, התנועה הסוציאליסטית הארץ ישראלית כל הזמן נמצאת במגע עם התנועות הסוציאליסטיות בעולם, שהן גם האחיות הבכורות הגדולות, הסוציאליזם הרוסי, האוסטרי, הצרפתי, האנגלי, תנועות מפוארות לעומת חבורת יחפנים שיש כאן, ויש שם משנות מסודרות על מה זה אומר מהפכה סוציאליסטית, מהם הכלים שמשתמשים בהם, וזה שביתות, וזה הוא אומר פה בבריקדות ומלחמת מעמדות. באופן כללי, הסוציאליזם הקלאסי, בטח האירופי, הניח שיש סדר קיים מסוים שהוא קפיטליסטי, ויש בו אמצעי הייצור הם בידי ההון והם משעבדים את הצעירים, וכנגד הסדר הזה צריך למרוד כדי להפוך את הפירמידה. ברל כצנלסון מסתכל על ארץ ישראל של שנות ה-20 וה-30, אומר מה, איזה בעלי הון, איזה מפעלים, איזה סדר חברתי, אין פה כלום. זה נחמד מאוד. אנחנו מזדהים עם המטרות, אבל האמצעים שהם מדברים עליהם פשוט לא רלוונטיים למציאות שלנו. במציאות שלנו, כדי להגשים את אותם מטרות, צריך אמצעים אחרים. והאמצעים שלנו, דברים שלא שיערו אבותינו הסוציאליסטים, כי הם לא הכירו מדינה שאין במשק, אנחנו צריכים דווקא לבנות, להקים קואופרטיבים, להקים קבוצות, להקים מפעלים, להקים התאגדויות. זו המהפכנות הקונסטרוקטיבית דווקא. אוקיי? עד כאן. אז גם ברל בעד קונסטרוקטיביזם. איתי? שאלות, טענות, מחשבות? כי עכשיו אנחנו הולכים להפוך את הקערה על פיה. סבבה? אז אני רוצה לוודא ששכנעתי אתכם עד פה כדי שיהיה אפקט הוואו. סבבה? מעולה. האמת היא שאפשר להעמיד
הסוגיה הזו, את המחלוקת, על מונח עמוק ויפה במסורת היהודית של סתירה לצורך בניין. זה קשור להלכות שבת וגם להלכות בית כנסת. האם מישהו שמפרק משהו על מנת לבנות אותו, אז הפירוק, האם הוא נחשב חלק מהבנייה או לא, האם זה חילול שבת או לא, לא ניכנס לכל הדבר הזה, רק נעמיד פה מחלוקת יפה. כמקובלנו מרבותינו, אין מוקדם ומאוחר בתורה, ולכן אין בעיה לדבר על מחלוקת רב חיסדא מהמאה הרביעית, אני מניח, לספירה. יש פה תלמודיסטים שיודעים לדייק אותי בדור המדויק? לא נורא, אז תאמינו לי, נניח, בערך, אוקיי, לבין ניטשה, רבנו הגדול, פרידריך ניטשה, אומר רב חיסדא בגמרא בבבא בתרא, אמר רב חיסדא לא לסתור איניש בי כנישתא, כן, אסור להרוס בית כנסת, עד דבני בי כנישתא אחריתי. אל תהרסו לפני שבניתם חדש. שלא נשאר חס וחלילה בלי בית כנסת, ואז הגמרא מתפלפלת במה בדיוק כזה, נותנת שני טעמים, אולי כי לך תדע, אולי לא ייבנה, אולי צריך מקום אחר להתפלל באותו זמן, יש לזה נפקויות, כי אם יש בית כנסת אחר, אז הטעם השני, לא משנה, זה פחות מעניין אותנו, כן? אבל באופן עקרוני, אומר רב חיסדא, ואתם מזהים מה השלט הזה אגב פה למעלה? לא שאני מצפה שתקראו, אבל את ה... איך? נכון מאוד, תמ"א 38, כן? תמ"א 38 זה, שם מתנקזים, מחלוקת רב חיסדא וניטשה מתנקזת כל פעם לתמ"א 38, האם רק בונים, מוסיפים לבניין, או שאפשר להרוס את הבניין ולבנות מחדש. אומר ניטשה, לא. רב חיסדא לא צדק. כדי לבנות מקדש, צריך להרוס מקדש. ולמה? בואו נשמע רגע כל אחד, שניים מהקהל, מה לדעתכם עומד, את הטעם של רב חיסדא הבנו מה הגמרא אומרת. איזה טעם אתם יכולים להציע, למה עומד מאחורי שיטתו דווקא של ניטשה? וואו, יפה. זאת אומרת, אם אנחנו קודם הורסים, עכשיו יש וקום, יש צורך, וחזקה עלינו שמשהו ייבנה. איזה קריאה יפה. מה שמך? בן. תודה רבה. עוד מחשבה. כן. וואו, עוד קריאה יפה. נכון, אנחנו לא רוצים שתיווצר מחלוקת, אוקיי? שני יהודים, 3 בתי כנסת, כן, וכו'. אנחנו מכירים, בתוך עמנו אנחנו חיים. מעולה. מה שמך? דנה, תודה רבה. עוד מחשבה, עוד תשובה? טעם שאני לא בהכרח מסכים לו. כן. שהבנייה החדשה לא תהיה לכתחילה כפותה לחלקים מהבנייה הקודמת. אוקיי, מעולה. אומר לנו יאיר, כל זמן שיש מקדש קיים, הבנייה החדשה היא איכשהו מוגבלת על ידיו. אגב, בין אם זה בונים ממש, אתם מכירים את הוולדורף אסטוריה בירושלים, איפה שראש ממשלתנו אוהב, כן, נכון? אז יש... תמחקו את ההערה האחרונה מהפרוטוקול. כן, יש לה חזית עתיקה מאוד יפה, ואז הרסו את כל המאחורה, אבל השאירו אותה עומדת, ואז בנו את הכל, ערך שימורי מאוד יפה. אין לי ספק שזה הגדיל להם את תוצאות הבנייה פי עשרות מונים, כן? בנייה של ישן, כל עוד החדש עומד, מגבילה אותו. ואני חושב שאכן ניטשה אמר, אנחנו צריכים קודם כל לאפשר לעצמנו חופש מוחלט, צריך לנתץ ולשבר, להשמיד, להרוג ולאבד, כדי שמשהו חדש יוכל לצמוח, כן. כן, נכון, וגם עולם ישן עדי יסוד נחרימה. זה לא מקביל לרב חיסדא. כן, נכון. נכון. אבל ניטשה אני חושב כן סותר אותו, כי הוא אומר, אתה צריך קודם להרוס את הקיים, אגב, יכול להיות שזה פיזית אפילו זה נכון, כי אתה רוצה לבנות על אותו שטח, אבל אני חושב שגם מהבחינה העמוקה, שהסנטימנט המוביל זה סנטימנט אחר, ניטשה אומר, צריך לפנות מקום, כדי שמשהו אחר יצמח, ולא נהיה כבולים לקיים. רק בשולי הדיון הזה, תנא דמסייע לניטשה, מפופר זה גם לקחת, זה אנלוגיה לא מושלמת, כן? אבל קרל פופר, הפילוסוף הגדול של המדע, אומר, עצם הקריטריון המדעי של תיאוריה, זה תיאוריה שניתן להפריך אותה. המדע מתקדם על ידי הפרחה של תיאוריה, אף פעם אי אפשר להוכיח את חוק הכבידה. אי אפשר להוכיח, יש פשוט הרבה מאוד אישושים, אבל זה לא הוכחות.
הדבר היחיד שיכול לקרות זה שנפריך תיאוריה, ואז במקומה תבוא תיאוריה אחרת. אז אם תרצו, ושוב, אנלוגיה לא 100%, אבל פופר באסכולה של ניטשה. טוב, אני רוצה... כן. באמת ההשוואה, כמו שפה נאמר, שבית כנסת מול מקדש, אפילו במונחים שונה. כי אתה בונה בית כנסת, ואתה בונה בית כנסת, כמו שבאמת הוא אמר את זה. כשאתה מדבר על מקדש, אתה מדבר על ערכים מקודשים, וכדי שאתה רוצה להחליף את הערכים האלה לגמרי. שם אין רצון להחליף את הערכים. מעולה, מה שמך? ציפור. קודם כל, נהדר, ואני מאוד שמח על הבית מדרש הזה שיש לנו כאן, ובאמת יש הרבה מאוד טעם בדבריכם. יחד עם זאת, אני רוצה להזכיר שאנחנו עוד מימי חזקאל, איך אנחנו קוראים לבתי הכנסת שלנו? מקדש מעט, נכון? זאת אומרת, יש גם חיבורים, והרפורמים עד היום קוראים לבית הכנסת שלהם טמפל, אבל יש גם דברים שלא נספיק לגעת בהם היום, אז ברשותכם, אני עושה צעד קדימה. תראו, את החוליה הזאת אני אעשה רגע ממש בקצר, כי אני רוצה להגיע לדבר הבא. ברל כצנלסון, בנרטיב שלו, הוא גם אחד המספרים המוכשרים של תולדות העלייה השנייה לעצמה ולבאים אחריה. הרבה מהנרטיב, מעיצוב הדימויים של איך אנחנו רואים את העלייה השנייה ואת העלייה השלישית שהמשיכה אותם, קבע ברל בכמה סדרות של הרצאות היסטוריוגרפיות, שבהם הוא נותן איזשהו נרטיב היסטורי על מאיפה באה תנועת הפועלים היהודית, איך היא התגלגלה להיות התנועה הציונית ותנועת העבודה הציונית. אחד האלמנטים שהוא מדגיש שם, ולא בכדי, וגם יש לו על מי להישען, כאן הבאתי לכם דוגמאות מברנר, מיוסף חיים ברנר ומאלף דלת גורדון, שתיים מהדמויות הכי משפיעות של העלייה השנייה, זה שזו לא הייתה עלייה של פאתוס. זו לא הייתה עלייה של חזון גדול ושל פרוגרמה. 1904, שממנה אנחנו מונים את העלייה השנייה, זה עליית הומל, כן, קבוצת ההגנה העצמית. 1904 נפטר הרצל. מה קרה? 1904, אנחנו מיד אחרי פולמוס אוגנדה, שיצאו ממנו בשן ועין. זה לא שנים של חזון גדול, זה שנים של שבר גדול. זה שנים שאנשים אומרים על עצמם, כמו כאן, באמירה המהדהדת הזאת של ברנר, בגיליון הראשון של כתב העת המעורר, שהוא מוציא מלונדון, והפכה להיות מוטו, אחרונים נשאר על החומה. זה לא שיש לנו ביטחון שיבואו אחרינו, ממש לא. למעשה, אנחנו די רואים את הסוף. אלא שבהינתן המצב הזה, אנחנו לא הולכים להתקפל, אלא לפחות המעט שנשאר לנו, טיפה כבוד עצמי, זה ללכת כמו גדולים. לעשות את המייל האחרון שנשאר. בסדר, לא יבואו אחרינו, הסיפור ייגמר, אבל לפחות נוכל להסתכל על עצמנו במראה. עלייה של מיואשים, עלייה של אנשים שמטילים את עצמם על חוף אחרון בכלל בלי לצפות שמישהו יבוא אחריהם. עלייה של יחידים. הנה נראה רגע, גם לא במבט לאחור. ככה ברל כצנלסון מבשר לראשונה בכתביו על הרצון שלו לעלות, שנה לפני שהוא עולה, באלול תרס"ח, הוא כותב לאחיו חיים שכבר נמצא באמריקה, והוא אומר לו, לאט לאט מתרקמת אצלי מעין תוכנית, לעת עתה אני שומר על כך בסוד, ברצוני לנסוע לארץ ישראל, ברצוני לעשות משהו, ברצוני לחיות אי שם, ניצוץ קטן אך אין את נפשי לכבותו. לא נתגברה בליבי האמונה באפשרות לגאול על ידי כך את הכלל, אלא לעצמי, לנו, בשביל יהודים שלנו. הייתי רוצה שתהיה לנו פינה אחרת, חיים אחרים, לברוח מהאווירה המחניקה כל כך. אין פה פרוגרמה גדולה, אין פה חזון גדול, אין פה את שאר הרוח ואת התנופה הגדולה של הרצל. יש פה אנשים שהתייאשו מהחיים שלהם שם, לא חושבים שיש עתיד גדול פה, אבל אומרים בשביל הצרכים שלי, בשביל לא להיות תקוע בביצה המאופשת הזאת, אני אעלה. היה זה quite literally, כן, בדיוק, נכון? זה מביצה אחת לביצה אחרת, כן. הוא אומר באיזשהו מקום, הוא אומר, מה, אנחנו שמתנגדים לצאר הרוסי, נלך לארצו של הסולטן עבד אל חמיד, כן, יופי, ממש מאור הדמוקרטיה, כן, ממש שיפור משמעותי. הרבה מאוד שנים אחר כך, כשהוא הסתכל אחורה על התקופה, הוא יתאר את זה במונחים שאפשר לראות שהם מאוד דומים, במובן הזה הוא היה די אותנטי, המרד של אנשי העלייה השנייה, לא בא מתוך זה שהייתה לאנשים פרוגרמה טובה, והם ידעו איך יצילו את העם, איך יצילו את הציונות. זה המרד של יחידים, של בודדים, שלא ידעו בעצמם שום דרך, ולא היה להם שום ביטחון באיזו דרך שהיא. רק הבושה שבקנייה, הבושה שבהסתגלות למצב הקיים, היא שדחפה אותם. אז כבר אני רוצה להגיד כאן, בהתייחס למחלוקת רב חיסדא ניטשה,
איפה הייתם ממקמים את ברל? באמצע. אני חושב שכאן הוא אומר, אפשר להרוס מקדש, אפשר לעזוב את הגולה הדבויה, עוד לפני שיש ארץ ישראל, ועוד לפני שיש לנו בכלל תוכנית ברורה, חזון, של איך זה הולך לקרות. אפשר להגיד מה לא, גם אם אני עוד מגמגם במה כן. יש לי איזו אינטואיציה, יש לי איזה אולי מפלט אחרון, אבל תוכנית גדולה, תוכניות מאושרות בוועדה לתכנון ובנייה, ותוכנית ואדריכל, ממש לא, כן. קצת ניטשה, אבל זה קצת לא. הוא לא ידע לאיפה הוא הולך. הוא לא חשב שהוא הולך לבנות את הארץ. הוא חשב שהוא הולך לבנות את הארץ, אבל בלי פאתוס כזה, הוא לא חשב שזה יהיה מקדש, אתה יודע מה? זה היה להרוס מקדש ולבנות בית כנסת, אוקיי? את העולם הישן, מבחינתו הוא עוזב. את זה הוא שולל, נכון, אגב, נכון, כן, הזדמנות טובה אגב להבהיר, האינטרנציונל זה עולם ישן עד יסוד נחרימה, לא נחריבה. זה גם לא גרויסה מציע, כן, אבל זה גם פחות קצת, איך אני יודע אגב? כי זה מתחרז עם את עולמנו אז נרימה, אוקיי? נחרימה, נרימה, אוקיי. עד כאן פינת האינטרנציונל להיום. אני רוצה עכשיו להתמקד בתכונה הנפשית שנדרשת לאליבא דברל בין הסתירה של המקדש לבין הבנייה של המקדש החדש. כי אם אימצנו את אסכולת ניטשה, אז יש לנו איזשהו שלב של בין לבין, שאין לנו לא את זה ולא את זה. נסתרה הפרדיגמה הישנה, קעקענו את האמונה הקודמת, אז אי אפשר, אז אין לנו פרטנר בצד הפלסטיני. או לחילופין, אז אי אפשר להכריע את חמאס בכוח. You name it, כן? המון פרדיגמות התנפצו לנו בחצי השנה האחרונה, מימין ומשמאל, מלמעלה ומלמטה. אבל אומר לנו ברל, יכול להיות שאנחנו מכירים בהתנפצות הזאת עוד בלי שיש לנו ניסוח מהוקצה של מה כן. ואני רוצה להציע שלתכונה הנפשית של יכולת לעמוד שם, לזה קורא ברל מבוכה. וככה הוא אומר למדריכי עליית הנוער בקיץ של 1940. דובר אצלכם הרבה בגנות המבוכה. קבלו על כך שהיא מצויה לא רק בנוער, כי אם גם בין המדריכים, והיו מי שפסלו להדרכה את מי שמודה במבוכתו. היו מי שאמר, מדריך הנבוך באמונתו הסוציאליסטית, פסול להדרכה. ומי שאמר, מדריך הנבוך באמונתו בנצח ישראל, פסול להדרכה. מי שאומר כך, ודאי רואה את עצמו משוריין מכל מבוכה. ובבואי לדון איתכם בדבר, לא אעלים, כי אינני רשאי להתפאר בשריון. לא טוב אנוכי, מאחי, אינני מחוץ למבוכה. ומן הראוי, כי לא יסתיר אדם מעצמו את מבוכתו. ומדוע לא נהיה נבוכים? בני אדם ראו את מיטב האידיאלים האנושיים. 1940, אני מזכיר, כן? הקונטקסט, ברור לנו, אנחנו בסוף מאורעות תרצת כאן, באירופה, השם ישמור. בני אדם ראו את מיטב האידיאלים האנושיים, תמצית תרבות הדורות מנופצים ומחוללים ומגועלים. האומנם לא יהיו נבוכים? וחוששני לומר, כשרואה אני אדם מתהלך בינינו כמי שתרץ את כל הקושיות והפרחות, או כמי שמורה נבוכים חדש, חובר למענו ונתון בחיקו, או כמי שאינו זקוק גם לכך, באשר דעתו הצלולה לא ידעה מבוכה מעולם, הרי אני מערער אחריו שמאורחה היא בעולמות אחרים, מחוץ לעולם הבכה שלנו ולתהפוכותיו ולייסוריו ולתקוותיו הגזולות, או שמא הוא משביע נפשו בלעיסת גרה, שהיא המיישרת כל הדורים. ואשר לי, טובה לי נפש נבוכה וטועה ובלתי נרגעת מנפש אשר מום אין בה, והיא שוקטת גם היום על אמיתותה. נו, יופי. תכף נגיע לזה, אנחנו ממשיכים עכשיו את אותו מאמר. ופונה אני, ברל תמיד דאג לטבל או לבסס את הטענות שלו במובאות יהודיות. ופונה אני אל התנ"ך, הספר האקטואלי תמיד והאקטואלי ביותר בימינו. ספר האמונה איננו מעלים כלל את המבוכה, איננו מחפה עליה.
ירמיהו, נושא דבר האמונה, מדבר משפטים אל השם וזועם, מדוע דרך רשעים צלחה? הלא זאת המבוכה, מאז ועד ימינו, ימי היטלר הרשע. כן, היכולת של אדם לעצור ולהגיד, למה? למה זה קורה? למה השם? למה דרך רשעים צלחה? זה המבוכה. והתנ"ך איננו מוחק את השאלה וגם אינו מתרץ אותה. והנה ספר איוב, ספר האמונה במבוכתה ובמכאובה, בשאגתה ובהתקוממותה נגד התירוצים המוגשים לה. אני רק אזכיר, חוליה פותחת את ספר איוב, אנחנו מדווחים על דיאלוג שמימי בין הקדוש ברוך הוא לבין השטן, שהקורבן שלו זה איוב שהולך להיות מבחן האמונה, והולכים לקחת ממנו את כל מה שיש לו, ולראות האם הוא נכנע ומברך את אלוהים ומקלל את אלוהים, ואיוב חוטף מכה אחרי מכה, ובאים אליו החברים שלו לנחם אותו, והחברים שלו שאמונים על ההסבר הרציונלי, שידוע שיש שכר ועונש, אומרים לו, אם אתה סובל, כנראה שמה? כנראה שיש סיבה, וכנראה שעשית משהו רע. זו עמדת רעי איוב, ואיוב מסרב לקבל את זה. הספר כולו אומר, לא בתירוצים השם. ויאמר השם אל אליפז התימני, חרה אפי בך ובשני רעיך, כי לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב. ואז אומר ברל, תראו איזה יופי, בני איוב אנחנו, שימו רגע בצד את זה שהבנים שלו מתו, בני איוב אנחנו, ולא רעי איוב. מוטב איפה שנדע כנבוכים אנחנו, כן? לא רעי איוב, אנחנו לא מחפשים תירוצים רק כדי ליישב לעצמנו קוגניטיבית. אם אנחנו רואים משהו ש-doesn't make sense, אז אנחנו אומרים, it doesn't make sense. מוטב שנחיה את המבוכה במלוא כוחותינו הנפשיים, מי שנחפה עליה. מי שלא מתחמק ממנה ומביט בפניה, הוא הנאבק עמה. והנה אנחנו מגיעים אל הטיח. יש ובבניין מתגלה סדק. הבנאי הטוב, העושה מלאכתו באמונה, איננו מבקש להסתיר. איננו חושש לשמוע טוב. הוא חרד לגורל הבניין, הוא חושש למפולת. הוא איננו מתרץ את הסדק, אלא סותר את הנדבכים הסדוקים, מפנה את המקום להנחת נדבכים שלמים. ואילו מי שעושה מלאכתו רמייה, ממהר וסותם את הסדק ותח עליו טיח, כן, שום דבר לא קרס, הכל, יש לנו, התשובות המוכנות שלנו מראש הם עדיין בתוקף, זה רק צריך שיפוצים קטנים בתיאוריה. ממהר וסותם את הסדק ותח עליו טיח, ודעתו נחה אם הצליח למראית עין. המפולת בוא תבוא. אל נהיה פועלי רמייה, לא במעשה ולא במחשבה. אל יהיה חלקנו עם תחי טיח. זה כבר השקף האחרון. אני רוצה רגע לסכם את עניין המבוכה, לדעתי, אליבא דברל. צריך ואפשר להתקדם בעולם, גם קודם כל על ידי להגיד מה לא, עוד לפני שיש לנו מבנה ברור של מה כן. במובן הזה, ברל דוגל בשיטת ניטשה או בשיטת פופר. אבל זה מצריך מאיתנו יכולת נפשית מאוד מסוימת לשהות בתוך המבוכה הזו, ולא להתפתות לחזור להסברים הקודמים או לבנות איזה משהו פרטאץ'. בתנאי חיינו ועבודתנו, הוא אומר בשלב די מוקדם, תרפ"ג 23, אשר כל נוסחה נכונה צריכה להיחצב מסלע המציאות. אין זה מן הדברים הניתנים להיעשות בחיפזון ועל נקלה. הדברים האלה, תשובות האמיתיות של החיים, לוקח להן זמן להתגבש, אם אנחנו רוצים שהן באמת תצמחנה מתוך סלע המציאות ומתוך הוויית חיינו הממשית, ולא מתוך פמפלטים אידיאולוגיים, שכאלה תמיד יש מוכנים. עכשיו נעשה עוד צעד, ואנחנו כבר עם זה כמעט מסיימים. כי מצד אחד אומר ברל, זכות גמגום, אמר לי בחודש שעבר, שלמדנו טקסטים של ברל כצנלסון בירושלים, אמר לי אחד המשתתפים, זה הפסקה הכי יפה שקראתי בחיים. זכות גמגום היא זכות יקרה מאוד. כל ילד עד שהוא מתחיל לדבר חייב לעבור דרך שלב של גמגום. ונעים לי יותר אם אדם בגיל ידוע של התבגרות בתקופה מסוימת של תפיסה נפשית מגמגם גמגום שלו, מאשר אם אדם מדבר דברים צחים ושנונים שהם לא שלו. אבל אז אומר ברל את הדבר הבא. אני מחייב את הגמגום בתור שלב, אבל הוא איננו מטרה. צריך להגיע למחשבה מובהרת, וצריך להגיע לשימוש מדויק במונחים. ולכן, אמר ברל, במקום אחר, כתבתי בזכות המבוכה
זה לגיטימי, זו זכות, אבל לא בשבח המבוכה. זה לא מטרה, זה לא אידיאל. עם הדברים האלה, אני רוצה לסכם, ולהשאיר אותנו, אולי עם סימני שאלה, אולי עם מבוכה, אבל עם לגיטימציה, אני מקווה, למבוכה הזו. אנחנו בימים, באמת, שהשם ירחם. הכל נטרף מסביבנו, הכל מתערבב לנו. וההמלצה, הכוח שאני שואב מהדברים האלה, היא לא למהר לטוח טיח. יכול להיות שיקח עוד זמן לדברים להתברר. צריך לנשום עמוק, להבין במה הדברים שלי קרסו, להבין גם במה הדברים של האחר קרסו. לתת לאמת לצמוח מתוך סלע המציאות. תודה רבה לכם. שיהיה חג שמח ובשורות טובות.